בית רחל שטראוס הוא תיכון לנוער עם מוגבלות שכלית התפתחותית ואוטיזם. מבחינתנו, בית הספר שלנו הוא תיכון ככל התיכונים. הם עוסקים בלמידה משמעותית, מפתחים שפה של ערכים ומעורבים בקהילה במגוון פרויקטים. בכל יום רביעי, תלמידי כיתת הבוגרים עולים המדים ונוסעים לבסיס פיקוד מרכז. הם פוגשים חיילים בני גילם וחולקים את העבודה במשותף. הם מתנדבים בהוצאה לאור ובמטבח. וכך הם לוקחים חלק כבני גילם בשירות משמעותי למדינה. אנו שואפים שבוגרי בית הספר יהיו אזרחים פעילים בקהילה ויעניקו לעצמם חיים בעלי משמעות.